זה הכפתור שבעזרתו אנחנו מקפלים את החישוק. אנחנו נלחץ על הכפתור בשביל שהחישוק ייפתח, תוך כדי נלחץ את החישוק לתוך הרצפה ועם היד השנייה נמשוך. ברגע שהחישוק נפתח, אנחנו נתחיל לקפל אותו. נניח את כף הרגל על חלק התחתון של החישוק ונקפל את הצינורות. כשהצינורות מקופלים, אנחנו נהפוך את החישוק ונניח את הרגל על שניהם. נתחיל לקרב אותם אחד לשני עד שנוכל להכניס את הצינור הקטן לתוך החישוק. ברגע שאפשר להכניס, אנחנו שוב נלחץ על החישוק כלפי מטה ועל הכפתור בו זמנית, והנה יש לנו חישוק מקופל. בשביל לפתוח אותו, שוב נלחץ על הכפתור בזמן שאנחנו רוחצים את החישוק כלפי מטה. נמשוך את הצינור החוצה, נחבר אותו חזרה בזמן שאנחנו לוחצים על הכפתור, וזהו, החישוק חזר להיות במצב רגיל. תודה שקניתם חישוק קופינס.